הדגש היה לקשור את זה היטב לעיר הקיימת, לקשור את זה היטב למה שאנחנו קוראים הרקמה, לנסות למצוא פתרון לחיבור לרמת גן בגבעתיים, ולתת איכויות חיים שהן, הייתי אומר, מקובלות כבר במאה ה-21 על כל הסטנדרטים שלהם. אם הייתי מנסה להיזכר מקומות דומים בעולם, אז עלה בדעתנו הטיפול האחרון שנעשה בגרמניה באזור פוצדמר פלאץ, בחיבור של שני חלקי ברלין, החלק המזרחי והמערבי, אחרי נפילת החומה. הגרמנים פיתחו שם המרכז שתכננו אותו כמה שנים טובות וביצעו אותו 10-15 שנה. היום הוא בעצם פעיל ותוסס. וזה דוגמה יחסית דומה של אזור עסקים, מסחר, מגורים, פעילות תרבותית, שגם פה התבקשנו לטפל בה ולהתייחס אליה. ואחר כך כשמסתכלים, ואתם רואים פה בתמונה התחתונה יער של מגדלים, ובאמת אין מה להגיד, תל אביב מתחילה להידמות למנהטן, לטוב או לרע. אנחנו חושבים שלטוב, אנחנו חושבים שתכנון נכון של מגדלים יכול לתת איכויות בפני עצמם, אבל זה דרישה עירונית שכמעט קורית בכל כרך עירוני גדול, ולפעמים זה נעשה ממש במרכז, ולפעמים זה נדחף קצת לשולי העיר כמו בלדפאנס בפריז, אבל אין בעצם מנוס מתל אביב מתפתחת, וגם כשתסתכלו היום במצב הרגעי מסביב, אתם תראו פתאום עיר של מגדלים, מה שבאמת גנס המנומס לא חלם, אני לא יודע אם בחלומות הרעים, אבל לא חלם שזה יקרה, וזו בעצם ההתפתחות של תל אביב. החשוב להדגיש שמרכז כזה מער צריך מרכז תחבורתי, והוא צריך להיות גם מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו לנדמה. זאת אומרת שהוא יהיה כזה שגם התושב ובייחוד המבקר יתמצא בקלות וידע איפה הוא נמצא ויהיה לו איזשהו סימן, ובפרויקט שלנו זה שלושת המגדלים המרכזיים עם פיר המעלים האדום שעוד נדבר עליו. עכשיו, כשהתחלנו לחשוב על התחרות ועל התנאים ועל הרצונות ועל הבקשות, והבקשה העיקרית הייתה, קישרו את האזור הזה עם הרקמה התל אביבית, ולכן שאלתי על המושגים המקצועיים. אנחנו לטקסטורה הזאת שאתם רואים פה בצילום אוויר, קוראים בשפתנו רקמה עירונית. הרקמה העירונית של תל אביב באמת התחילה עם גדס יותר גבוה פה, עם 3-4 קומות, והתרחבה ל-4-5 קומות. זה רוב האזורים המוכרים לכם, ונקרא לזה מרכז תל אביב. וכאמור, מאז התחילו לקפוץ מגדלים, ותמיד הוויכוח האם המגדל משתלב ברקמה או לא משתלב, ומה עושים כדי לשלב אותו. אנחנו קודם כל אמרנו איזה צורת על עירונית אנחנו ניתן. כי מה אתם זוכרים ומכירים? אלה שדרות? רוטשילד. זה? רבין. זה? כיכר המדינה. יופי, זאת אומרת, זה סימבולים עירוניים שאתם מזהים בקלות וזוכרים אותם בתודעה, ואמרנו בואו נחפש סימבול עירוני חדש ונוסף, שגם לא קיים, שישתלב באתר התחרות. ואז ראינו שיש לנו את שדרות נמיר, ויש לנו את גשר בודאי, ויש לנו על פרשת דרכים, ויש לנו את בגין שבא מתל אביב, ובעצם אם ניצור צלע חמישית, ניצור לפתע או לא לפתע מחומש, שיקיף את רוב שטח התחרות. יש כאן עוד שטח עם מי שזוכר את הסרטוטים הקודמים, אבל העיקר של אזור התחרות אפשר לתחום אותו במחומש, שאורך כל צלע שלו 300 מטר, ועוד נדבר על זה, לעשות שם שדרה, ואנחנו יוצרים דמות עירונית
אזורית חדשה, ואפילו נתנו לשם, סליחה על הלועזי, לופ, וקראנו לכל הפרויקט TLV Loop. דרך אגב, התבקשנו את כל מסמכי התחרות להגיש באנגלית, כמשתתפים בחו"ל, אז הלופ גם ענה לדרישה הזאת. ורק כדי לסבר אתכם, באמצע התחרות ששאלתי את אחד העובדים, טל, איפה אתה נמצא? הוא אמר לי, על פרשת דרכים. כששאלתי אותו איך הוא מתקדם. אז כאמור, נמיר מודעי שהוא המשך של ז'בוטינסקי על פרשת דרכים, בגין והצלע החמישית שעוד לא נתנו למספר. למעלה אתם רואים היטב בצילום לא רחוק ממגדלי אביב את הרקמה התל אביבית שדיברתי עליה, את הים, ואת הדבר השני, שזה הרשת של המגדלים שצמחו לנו בתל אביב, וכשאני אומר תל אביב אני מתכוון כבר גם לרמת גן וגם לגבעתיים, וחשבנו באמת איך מחברים בין הדברים האלה, ולכן יש לנו דיבור עם רקמה נמוכה ומערכת מגדלים גבוהה. אנחנו הולכים ועושים מה שנקרא בשפת הצלבים, נדמה לי זומה, זאת אומרת מתקרבים יותר ויותר לאזור התחרות ולמרכז שלו. התמונה העליונה השמאלית מראה לכם שוב את הלופ, את המחומש ואת הבנייה המרקמית שבנינו בתוכו, ואני תכף אפרט. התמונה הימנית, אתם מזדהים שוב עם כיכר המדינה בטח, ואתם רואים בעצם את מערכת השדרות הירוקות החדשות שעשינו, שרוחבם, רבותיי, 40 מטר במקום הצר. שדרות רוטשילד ואחרים הם בסדר גודל של 22-28 מטר. זאת אומרת, אנחנו מכניסים כאן שדרה היקפית, שאורך כל צלע שלה זה 300 מטר, ומטבע הדברים ההיקף הוא קילומטר וחצי, שאפשר יהיה לטייל בה, לאורכה ברקמה יהיו עוד בתי קפה, חנויות, אנשים יוכלו ללכת ולבלות במפלס הכביש. שימו לב, הדגש הוא על מפלס הכביש, מפלס הרחוב, המפלס של אפס. אנחנו לא מורידים את האנשים לעומק, מה שנקרא דרכטריים, ולא מעלים אותם לאיזה מפלסים גבוהים, כמו שיש במקומות מסוימים בעולם, שאתה פתאום מרחף לך באיזה קומה מאוד גבוהה ולא יודע איך עולים ואיך יורדים, אפילו כשאתה נמצא באוויר החיצוני, קל וחומר כשאתה נכנס לתוך חניונים סגורים, ועוד נדבר על זה כמה מילים בהמשך. אז יש לנו את השדרה ההיקפית שאמרנו שרוחבה המינימלי הוא 40 מטר, לפעמים זה עולה אפילו ל-100 מטר, פה ושם יש לנו עליה כיכר, כמעט בגודל של כיכר רבין, ורחובות דומים למרקם התל אביבי הרגיל, ורק אחר כך מכאן יצמחו המגדלים כלפי מעלה. תיקחו בחשבון שאין לנו את המצב הזה, חוץ מגן וולובלסקי שאנחנו שומרים עליו, ועוד מעט אני גם אגיד כמה מילים עליו, אין לנו כמעט מצב בתל אביב שיש לנו כל כך הרבה שטח ירוק במרכז הכי פעיל. ולצערי, הבורסה של רמת גן, שאומנם צבי בר עשה עליה קופה גדולה בארנונות, היא מקום לא נעים להסתובב, מדרכות צרות, אתה לא יכול לעבור ממקום למקום, אין כמעט בתי קפה, זאת אומרת, אני לא יודע כמה מכם מבלים שם, או עוברים שם, או נזקקים לשירותים, אבל הבורסה ברמת גן היא לא נעימה, פיח, רעש, מכוניות, אין חנייה נוחה,